סיירת אפרת, הסיירת. אוהבים אתכם. מאחלים בעזרת השם, שתהיה שבת ארגון משמעותית, שתפתח שנה של עשייה בדרך תורה ועבודה. עם אשר רוח בו, תזכרו את הרוח הגדולה שלכם. תעשו שטויות במידה, ותהיו סיירת של הדברים הכי חשובים לעם ישראל. בעזרת השם, אלון נעלה, בהצלחה רבה. תודה רבה. יש לכם מילים? איי איי איי. סיירת אפרת על הבאס. שוב זה מתרחש, חודש ארגון כבר פה, ויהיה פה אש. מורלים דגלנות וגם כתובת אש, אז בואו יהיה אווירה. אז שבת ארגון התחילה, ואני באווירה. כן, אני בסניף סיירת, מהכוח שלך. מלחמת צבע עליהם, חודש ארגון סביב אפרת ושוב זה מתרחש, חודש ארגון קרוב ויהיה פה אש. מורלים דגלנות וגם כתובת אש, אז בואו יהיה אווירה. סגל תשפ"א שוב זה מתרחש, חודש ארגון קרוב ויהיה פה אש. מורלים דגלנות וגם כתובת אש, אז בואו יהיה אווירה. שים לי גועש בפנים, שבת ארגון מהסרטים, איזה סניף של שייכים. שים לי תסכול של הריקוד, ואני נכנס למוד, שאת אפרת פה כל הגדוד. ואפרת ושוב זה מתרחש, חודש ארגון כבר פה ויהיה פה אש. מורלים דגלנות וגם כתובת אש, אז בואו יהיה אווירה. סיירת תשפ"א שוב זה מתרחש, חודש ארגון כבר פה ויהיה פה אש. מורלים דגלנות וגם כתובת אש, אז בואו יהיה אווירה. רגע, השפגנים וגם השבצים, אני התפוצצתי, חורף וקר לי. שבת נכנסת, שלא תסיירת, התקשיב כמרת. מוריאל ושוב זה מתרחש, חודש ארגון כבר פה ויהיה פה אש. מורלים דגלנות וגם כתובת אש, אז בואו יהיה אווירה. סגל תשפ"א שוב זה מתרחש, חודש ארגון כבר פה ויהיה פה אש. מורלים דגלנות וגם כתובת אש, אז בואו יהיה אווירה. סניף אפרת מכונה. סניף אפרת מכונה.